בעיניים נוצצות, כשהם שותים בצמא את דבריו כאילו ניתנו מפי הגבורה, חגים סביב נשיא בית המשפט העליון לשעבר, אהרון ברק, תומכיו. או שנכון יותר לומר, מעריציו. הדברים אלימים, בוטים, מסיתים וגבוליים, לא נורא. אין לערער אחר השכינה. והצליינים מקבלים את דברי אדונם הנשיא לשעבר ללא סייג או תוכחה. לעתים ברעיון, לפעמים בפסק דין ולעתים בפרשנות מלומדת. יש גם מי שכינה את הגיגיו החתרניים דברי אלוקים חיים. זהו רגע האמת של אהרון ברק. זמן לפרסם אזהרת צונאמי. לירות בכל התותחים, לתקוע בכל השופרות. הנשיא לשעבר נלחם על מורשתו. זהו אינו הקרב הראשון. האיש שידו בכל כבר תיאר בהיסטריה מוגזמת את קץ הדמוקרטיה הישראלית פעמים רבות. פעמים רבות בעבר מול כל שינוי קל שבקלים. כעת הוא ניצב מול מה שנראה כקרב מאסף. רגע לפני שניטלת ממנו הגישה להגה המדינה. אם אינכם חסידי האדמור ברק, זוהי בשורה מצוינת עבורכם. ברק ושוחריו טועים לחשוב שמורשתו היא הגנה על זכויות אדם. השלטת ערכיו של ציבור, של הציבור הנאור על המצביעים הבבונים ונציגיהם, ומילוי כל הארץ משפט וארומה של צדק. בפועל, מחוץ לתיבת התעודה, בקרב ההמון הנבער, מורשת ברק היא דבר אחר. לא אוטופיה ליברלית, אלא דיסטופיה דיקטטורית. לא קולו של החלש והמיעוט, אלא עריצות אריסטוקרטית. מכבסת מילים ריקות כדמוקרטיה מהותית, סבירות ומידתיות שאינן אלא כסות לשקרון כוח ורודנות של קומץ שופטים. ברק הוא היד שנענעה ומנענעת את ההריסה ומטלטלת יסודות המשטר הדמוקרטי בישראל. על פיו יישק דבר, על פיו ייפסק דבר. כבר קרוב לדור הוא אינו בתפקיד רשמי, ועדיין הוא פה והוא שם, מעודד הסדרי טיעון, מדרבן יועצים משפטיים, מכוון שופטים מכהנים. הוא הבמאי, התסריטאי, מאחורי ולפני הקלעים. ברק כמובן לא יוותר בקלות. מפעל חייו קורס. מורשתו נחשפת במערומיה וזוכה לבוז מהציבור. בעבר הפליג בדמיונו על טנקים המסתערים על המוסדות הלאומיים במסגרת קרב רשויות. כיום הוא מפנטז על עמידה בפני כיתת יורים ורומז בכך בדקות שאם הוא רוח הקודש שמאחורי הפרגוד מוכן להרג בשם המטרה, ייתכן וראוי גם להרוג בשמה. אולי אפילו כדאי ונחוץ להרג ולהרוג בשמה. ואם שאלתם על מה בוכה נביא השקר ברק, התמקדו בוועדה למינוי שופטים. זו שאפשרה לו למנות את רעייתו לשופטת ולשכפל נתינים בדמותו, ששרים למרותו, ופקודתו, הצעצוע הפרטי שלו שעומד להילקח ממנו. יהרג ובל יעבור, גורס ברק. פיקוח נפש דוחה פשרה, דוחה הידברות, דוחה הסכמה, נחצו כל הקווים, והוא דורש את מה ששייך לו בדין.